העולם היום. הרבה סיפורים לפנינו, הנה אנחנו מתחילים. ניו זילנד הפכה היום למדינה הראשונה בעולם שמכריזה ניצחון על מגפת הקורונה. אין אפילו חולה קורונה מאומת אחד שם. ואנחנו ננסה להבין מה הביא אותה למצב הזה, והאם באמת הוסרו כל המגבלות על התנועה של הציבור שם. במשך עשורים רבים בנתה סין את גורדי השחקים הגבוהים בעולם, חלק מהאסטרטגיה שאמורה הייתה לספק לה עוצמה גלובלית, אבל בסוף השבוע האחרון החליטו בבייג'ינג לאסור מעתה והלאה על בניית מגדלים של מאות מטרים, והחליטו לחזור לאדריכלות הסינית האותנטית. ננסה להבין מדוע. וגם רעידת אדמה בעיתונות האמריקנית. עורך מדור הדעות של הניו יורק טיימס אולץ להתפטר לאחר שאישר פרסום מאמר דעה של סנאטור רפובליקני שקרא לדיכוי הפגנות המחאה בכוח. גדעון לוי, עיתונאי הארץ, יהיה איתנו כדי לדבר על הפרדוקס של המחנה הליברלי בארצות הברית וגם כאן אצלנו. בזמן שאצלנו הממשלה הודיעה היום על דחיית ההקלות שתכננו להמשך החודש בעקבות העלייה במספר הנדבקים בקורונה, במדינה אחרת מעבר לים מכריזים היום, ניצחנו, אין יותר קורונה. שלום, מאיה רכלין. שלום, אהב. מדברים על ניו זילנד. ממש ככה. היום במסיבת עיתונאים שמחה, אולי אפילו על סף חגיגה, הם מודיעים, אנחנו ניצחנו את הקורונה, אין אצלנו אפילו לא חולה מאומת אחד. בוא נראה. Going to level one, midnight, tonight. Oh, what? We could have stayed a bit longer on the level two, just in case. We are Christians and we couldn't really come together at our church, but no, that's good news. הדעות ברחוב אמנם חלוקות, אבל מה שהודיעו היום במסיבת העיתונאים, ראשת הממשלה ג'סינדה ארדן ומנכ"ל משרד הבריאות הניו זילנדי, שאין יותר חולים מאובחנים בניו זילנד, וגם מתוך 40 אלף הבדיקות שנערכו שם בשבועיים האחרונים, אף אחת מהבדיקות לא יצאה חיובית. זאת אומרת שאין נדבקים חדשים בנגיף. עכשיו בוא נראה את הקטע ממסיבת העיתונאים, שהייתה באמת שמחה, ואולי אפילו קצת שמחה מדי. The cabinet has agreed we will now move to level 1. To get our economy fully open again, and we will start almost immediately. We have come down faster and sooner and in a stronger position than any other country. I did a little dance. I've been described by one commentator this week as intense, but I did allow myself a broad smile. צריך לדבר שנייה על המקרה של ניו זילנד. מאיה, מיהרו לפעול מאוד, סגרו את הגבולות, מדינת אי, זה נותן לה יתרון, ופעלו מאוד מאוד מהר למה שאנחנו קוראים קטיעת שרשראות הדבקה, איתור ובידוד חולים. זה למעשה היה קלף הניצחון שלהם. כן, ממש ככה. ניו זילנד ככה הגיע למצב של 1,154 נדבקים, 22 מתים בלבד, ובאמת מה שאומרת ראשת הממשלה זה שהקלף הכי חזק שלה היה סגירת הגבולות. ולכן, למרות שהם אומרים שמעכשיו הם יורדים לרמת הסכנה הנמוכה ביותר, והם כן פותחים את המסעדות ואת המועדונים, עדיין מבחינת הכניסה למדינה הם משאירים את האיסורים ואפילו מחמירים אותם. אזרחים זרים לא יכולים עדיין להיכנס לניו זילנד, וגם מי שמגיע צריך לעבור ישר בדיקת קורונה, ואפילו כל העובדים במעברי הגבול צריכים להישאר באיזשהו מתחם מבודד ולעבור גם כן בדיקות קורונה כאלה ואחרות. כן, אתה יודע, זה כאילו קצת, יש פה איזה טריק, זאת אומרת, הם מסירים את כל ההגבלות מהציבור בתוך האי, אבל את הדבר המרכזי שהביא להם את היכולת לא להיגרר לתחלואה מאוד גבוהה, וזה סגירת נמלי התעופה, נמלי הים, הם די משאירים על מכונם. וגם צריך להזכיר שניו זילנד זאת מדינה שמסתמכת בחלק מאוד גדול שלה על תיירות, וזה כן דבר שפוגע מאוד, ולכן אנחנו כבר רואים כל מיני חריגים שעשויים לתרום לכלכלה הניו זילנדית שכן מורשים להיכנס. למשל, הבמאי ג'יימס קמרון והצוות שלו, ככה מדווחים ברשת CNN, כן קיבלו אישור כניסה מהממשלה הניו זילנדית כדי להגיע ולבדוק לוקיישנים לסרט ההמשך של אבטאר 2. אז זה כן קורה. כן, עם משאב כלכלי עתיר ממון, סרטים של ג'יימס קמרון. אי אפשר לוותר על זה. ניו זילנד יוצאת מקורונה, מאיה רכלין. תודה רבה. תודה. אנחנו חייבים לצאת עכשיו להפסקה קצרצרה אחת ויחידה. אחריה, רעידת אדמה בעיתונות האמריקנית, עורך מדור הדעות של הניו יורק טיימס, אולץ להתפטר כי החליט לפרסם מאמר דעה של סנאטור רפובליקני. גדעון לוי מהארץ יהיה איתנו כאן לדבר על חופש הביטוי ואולי סתימת הפיות גם במעוז הליברליזם האמריקני. העולם היום שתי דקות ואנחנו חוזרים, יישארו איתנו. התחזית בחסות. א' אורתופדיה, מדרסים בטכנולוגיה מתקדמת. א' אורתופדיה, ליגה אחרת של מדרסים.
כבר 35 שנה מרגישים דלקום בבית. דלקום, הארון עם הפתרון. התחזית בחסות א' א' אורתופדיה, מדרסים בטכנולוגיה מתקדמת. א' א' אורתופדיה, ליגה אחרת של מדרסים. כבר 35 שנה מרגישים דלקום בבית. דלקום, הארון עם הפתרון. כל מי שטיפל בתיקי רצח יודע, ככל שחולף הזמן, סיכויי הפענוח הולכים ומתמעטים. גיששנו באפלה. נעלם לי. יש ראיה, אנחנו לא יודעים למי שייכת. אני מדליקה נרות ומתפללת לכל הצדיקים שתבוא כבר. הייתה שם מלחמה, היא לא הפסיקה לרגע. זה היה פשוט מסמר שיער. מגיעים לזירה, מגיעים לגופה, מגיעים לדנ"א, והוא בקור רוח, וואלק, לא, אני. המדינה רצה לראות את אורון ירדן חוזר הביתה. יוצא גרף, האיש דובר שקר. קצה חוט, סדרת דוקו פשע חדשה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. לפי גורמי הבריאות, חדר מעוברר עשוי לסייע במניעת הידבקות. סטאר, כוכבית 2230. שנים אני חיה ככה, בלחישות. תמיד הלכתי בין הטיפות, אבל לא משנה כמה ניסיתי. בסוף חטפתי. עד שפניתי לקו החם של נעמת, גיליתי שאני לא לבד ושיש במי לעזר. מאז אני מרגישה חזקה יותר. חייגי כוכבית 9201 לקו החם של נעמת. ההסתדרות, הבית של העובדות והעובדים בישראל. Why would an officer with the 8200 be in a bathroom in Tehran's airport? חזרנו ועכשיו אנחנו לסין. במשך עשורים רבים בנתה סין את גורדי השחקים הגבוהים ביותר בעולם, וזה לא היה במקרה, אלא חלק מאסטרטגיה של הממשלה הסינית. בסוף השבוע האחרון החליטו בבייג'ין לאסור מעתה והלאה את הבניינים שאתם רואים בתמונות הללו. אין יותר בנייה לגובה של מאות מטרים, חוזרים לאדריכלות הסינית האותנטית. אנחנו רוצים לנסות להבין למה ואיזה אינטרס זה משרת עכשיו, ועל כך אנחנו מאוד צריכים לדבר איתך. דוד כאן פה, יושב ראש התאחדות האדריכלים ובוני הערים. שלום דוד, תודה שבאת. שלום לך. אז תכף נדבר למה הם החליטו לאסור את זה עכשיו. בוא נחזור להתחלה. אנחנו מכירים, כל מי שיצא לי להיות בשנחאי, קו הרקיע הזה שראינו הרגע, זה אחד הדברים המרשימים. ואמרתי, זה לא קרה במקרה. הייתה מדיניות סינית לבנות את המפלצות הללו שנוגעות בשמיים. למה? מתי? אכן, אתה הטפת לצייר את התמונה. סין היא מעוז של תרבות. 4,000 שנה של תרבות יוצאת דופן. הגנים הסינים, המקדשים הסינים, שהיוו מקור השפעה מרכזי לתרבות יפן, עם הגנים הנפלאים ביפן, עם המקדשים של יפן. היא מתעוררת בסוף המאה ה-20, אחרי מהפכת התרבות, ומה שהיא רואה זה עולם מודרניסטי שצמח באירופה ובארצות הברית, וסין כמו בסין, מהר יותר, חזק יותר, עוצמתי יותר, ובתוך 2-3 עשורים הם נוטשים את המקדשים, הם נוטשים את הכפרים, הם זורקים את האופניים ובונים אוטוסטרדות, בונים גורדי שחקים, ומה קורה? אבל דוד, אני עוצר אותך. אני עוצר אותך כדי לשאול, יש תהליך של מודרניזציה, איור מהכפר לעיר, אבל הוא לא חייב לבוא עם גורדי שחקים שמנסים להיות יותר גבוהים מהבניין הכי גבוה בעולם. זאת אומרת, היה פה גם עניין אדריכלי בתוך כל המודרניזציה והתיעוש והאיור.
זה היה ביטוי שלהם להציג את היכולת הטכנולוגית. צריך לזכור שההתפתחות של סין הייתה סביב התעשייה. הם יצרו תעשייה מדהימה, הם יצרים 40 או 50 אחוז מכל המוצרים בעולם. יוצא מצב שהם רצו להוכיח את היכולת שלהם גם בבניין, גם בטכנולוגיה של הבניין, ומשום מה הגורד שחקים הפך להיות סוג של ביטוי לטכנולוגיה של בניין, אם תרצה גם אדריכלות, ולכן הם ראו במגדל הסיני כהשורום או ההפגנה של היכולת הטכנולוגית. היום הם הבינו שזה פוגע בסביבה, פוגע במרקם החברתי, וזה שוחק לחלוטין את המטען התרבותי שלהם. תסביר למה, איך זה השפיע על החברה הסינית, על המרקם החברתי הסיני? בסופו של דבר, אתה יודע, אני אגיד את זה בצורה שטחית בכוונה, בניין, אז זה משנה לי אם הוא 100 מטר או 500 מטר, בניין. זה לא רק השאלה של הגובה של הבניין, זה השאלה של העירוניות, של השבטיות. צריך לזכור שהחברה הסינית היא חברה חקלאית, היא חברה שהיא מאוד מאוד קשורה לערכי הטבע והסביבה. ובמעבר לעיר, בתוך שני עשורים, הם בנו כמות בנייה שמשתווה לכל הבנייה שבארצות הברית. כלומר, אנחנו מדברים על תופעה שהיא בלתי נתפסת. כל כך מהר שהם הבינו שהם הפסידו את עצמם לדעת. בנקודה הזאת, הם מבינים שהם לא יכולים להמשיך, במיוחד גם הנזקים הסביבתיים, והקורונה, שהיא גם יוצרת בכל העולם תנועה של דה-גלובליזציה, מסתדרת מאוד עם התפיסה שלהם לחזור לערכים המקומיים והתרבותיים שלהם. כי בעצם בבניית גורדי השחקים הללו היה לא רק מימד פיזי, גיאומטרי, של 500 מטר, 600 מטר, היה גם חיקוי של תרבות המערב, של הבניינים הכי גדולים בניו יורק. והם לא הצליחו להיות אבן שואבת במובן הזה, אז הם נשארו רק עם החיקוי, בעצם גם איבדו את המורשת שלהם, את הזהות התרבותית שלהם, תמורת, אתה יודע, המונומנט ותולו. לגמרי נגעת בנקודה המרכזית. הם חשבו ותיארו לעצמם שאם הם יציגו את הבניינים הכי מתקדמים, הם ישאבו את העולם אליהם. אבל תשים לב שכשאנחנו הולכים לבקר בסין, אנחנו לא מטפסים בגורד השחקים, אנחנו עדיין הולכים לעיר האסורה, הולכים לפארקים הטבעיים, אנחנו הולכים למסעדות לאכול את האוכל האותנטי. כלומר, הם הבינו שזאת הייתה תרמית, שזו הייתה בעצם אחיזת עיניים, והם איבדו את הערכים שלהם ולא קיבלו את הפרס הגדול של להיות האומה המובילה. כי כשרוצים לראות בסוף היום גורדי שחקים מובילים, הולכים דווקא ללונדון, הולכים אולי לניו יורק, אבל לא הולכים לסין למצוא את המגדל האולטימטיבי, כי בדרך כלל, בטח בעשורים האחרונים, הם כבר לא נמצאים בחזית המתקדמת של הטכנולוגיה. אולי במזרח התיכון היום אתה יכול למצוא בסעודיה ובדובאי בניינים שהם הרבה יותר חכמים ומתקדמים מבחינה טכנולוגית מאשר בסין. נורא יהיה מעניין מה השינוי האדריכלי עכשיו, חזרה לארכיטקטורה המסורתית יותר, תעשה גם חברתית פנימה לסין וגם החוצה על מעמדה בעולם. דוד קנפו, המון המון תודה על השיחה המרתקת. תודה לכם. עכשיו אנחנו קצת יותר קרובים אלינו. אלכסנדר לוקשנקו, נשיא בלרוס, מכונה הדיקטטור האחרון של אירופה, הוא שולט במדינה המזרח אירופית הזו במשך עשרות שנים ביד ברזל. אבל בימים האחרונים, בשבועות האחרונים לפתע, קול של אופוזיציה, הפגנות תמיכה במועמדים נגד לוקשנקו, על ההתפתחות המעניינת הזאת בבלרוס, כתבתו של יואב זהבי, כתב חדשות החוץ. לוקשנקו, סיקו! לוקשנקו, סיקו! אלה מראות נדירים, הפגנה נגד השלטון במרכזה של בירת בלרוס. המפגינים קוראים לשחרר את פעיל האופוזיציה והבלוגר סרגי ציחנוסקי. כמה ימים קודם לכן הוא נעצר, אחרי שכינה את הנשיא הכל יכול, אלכסנדר לוקשנקו, מקק, ועודד אנשים לצאת לרחוב עם כפכפים כדי לדרוך עליו. מיקרואוטובוסים פריחו לזבירת סרגיה. לא היינו מראים לכם את הקטעים האלה אם לא היה מדובר בבלרוס. שם הפגנות הן לא עניין שגרתי. יש שיגידו כמעט בלתי אפשרי.
זו מדינה סגורה, אוטוריטרית, שבראשה עומד הדיקטטור האחרון של אירופה, הנשיא הכל יכול לוקשנקו, ששולט ביד ברזל כבר שלושה עשורים. הוא קולט מתנגדיו, עוצר עיתונאים, מחיה את המורשת הסובייטית של המדינה, ומשתמש בפרלמנט כחותמת גומי כדי לאשר את הצווים שהוא מוציא. Мне 25 лет, да, президент действующий 26 лет у власти. Я не видел ничего другого и ну просто уже надоело, хватит уже. הכלכלה הבלרוסית מקרטעת, בעיקר מאז שאימא רוסיה השתה את הזרמת הנפט והגז בעקבות משבר דיפלומטי. חוץ מזה, יש גם את עניין הקורונה. בזמן שבמדינות ברית המועצות לשעבר ציינו את יום הניצחון על גרמניה הנאצית בצניעות, ואפילו ברוסיה הרחובות נותרו ריקים, לוקשנקו בחר להוציא את העם ולחגוג כאילו אין קורונה בעולם. אותה מגפה שהוא ממעיט בעוצמתה שוב ושוב ושוב. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? 305 человек по всей стране. Это мизер. Нас тут разглагольствуют кругом. Карантин, комендантский час и прочее. Слушайте, это проще всего. Это мы сделаем в течение суток. Но жрать что будем? לוקשנקו רוצה שיחשבו עליו שהוא המנהיג המרפא, אבל יש כאלה שאומרים שההתנהלות שלו דווקא מחזקת את מבקריו. לוקשנקו хуже вируса. Он намеренно заражал людей, он запретил людям дистанционную работу в государственных учреждениях, он запретил студентам дистанционные занятия. וזה מחזיר אותנו לאותה מחאה נדירה שמתעוררת עכשיו נגד לוקשנקו. סבטלנה ציחנוסקיה, אחת ממועמדות האופוזיציה המובילות, בשבוע שעבר המתינו יותר מ-1,000 אזרחים במשך שעות בתור כדי לחתום על תמיכה בה. Я готов поставить свои подписи за большинство кандидатов, кроме одного, который мне не симпатизирует. לציחנוסקיה ולמועמדי האופוזיציה האחרים נותרו שלושה שבועות בלבד כדי לאסוף 100,000 חתימות שיאפשרו להם לרוץ בבחירות, למרות שכנראה שגם אחרי אוגוסט לוקשנקו ימשיך להיות האיש החזק במדינה שהולכת ונחלשת. אבל כדאי לשים לב למה שקורה עכשיו בבלרוס. יכול להיות שדרך חדשה מתחילה להיסלל. ועכשיו ממעוז הדיכוי באירופה אולי למעוז הפלורליזם, לפחות לכאורה בארצות הברית, ולאירוע שמזעזע את המחנה הליברלי ואת עולם העיתונות באמריקה, עורך מדור הדעות של הניו יורק טיימס אולץ להתפטר הלילה, לא בגלל דיווח שקרי או שגוי, אלא כי אישר לפרסום מאמר דעה של סנאטור רפובליקני שקרא להכניס את הצבא להרים לצורך דיכוי הפגנות המחאה, והסיפור הזה מעלה לא מעט שאלות על חופש הביטוי שמוכן לאפשר המחנה הליברלי שחרט את הערך הזה על דגלו, ועל כך אנחנו רוצים לדבר איתך. גדעון לוי, עיתונאי, הארץ. שלום גדעון. שלום אוהב. קודם כל, סיפור המעשה, תום קוטון, סנאטור רפובליקני, אגף הניצי במפלגה הרפובליקנית, כתב מאמר דעה, הנה הוא, בניו יורק טיימס, שהכותרת שלו צריך לשלוח את הצבא לערים, בקריאה, פשוט לדכא את המפגינים בכוח, ומה שקרה זה שאותו עורך מדור דעות, ג'יימס בנט, אולץ להתפטר אחר מאומת אלוהים, גם בתוך העיתון וגם על ידי הקוראים. הנה, ג'יימס בנט זה האיש, הנה כך נראית רעידת אדמה במחנה הליברלי בארצות הברית. הנה. There's other breaking news we're following right now. The opinion editor of the New York Times has just resigned amid an uproar over an op-ed by Republican Senator Tom Cotton calling for military force potentially to be used against rioters in U.S. cities. This is a shocking development. I'm talking to New York Times staffers who are stunned that James Bennett is leaving over this. Partly because he was considered to be one of the top candidates to take over as executive editor for the Times. In a couple of years when the current executive editor retires. And so to see him forced out is really stunning. And גדעון לוי, צודקים הקוראים, העובדים ועורכי העיתון שאמרו לבנט, סע הביתה, אם זה המאמרים שאתה מפרסם? טוב, הם לא בדיוק אמרו את זה, אבל בואו נניח לפי הסדר. קודם כל אני רואה את הדיווח הזה ופשוט מת מקנאה. קנאה בעיתון מודפס, בטקסט כתוב שעדיין מחולל שערות כאלה. אתה יודע, רק לראות ולקנא. הדבר השני, שכמובן ניו יורק טיימס הוא גדול העיתונים וכו' וכו'. אגב, לי יש המון ביקורת על ניו יורק טיימס, לי הקטן, אבל אני קראתי את המאמר של תום בנט. של קוטון. תום קוטון, ברור, בנט זה העורך. קראתי את מאמרו של תום קוטון, ואני אומר לך,
זה מאמר שפל שהייתי מפרסם אותו. היית מפרסם אותו. בלי היסוס בכלל. אז מה אתה אומר על, מה אתה אומר על הצעד שאומר, מי שמפרסם דבר כזה, צריך לעשות כזאת מאומה שהוא ייאלץ להתפטר? איך אתה רואה את זה כשאתה מתבונן על קוראי הניו יורק טיימס על אורחיו? תראה, קודם כל, כמו שראית, הניו יורק טיימס מקדים למאמר שורה של הסברים פטלטלים על מה שקרה, והטענה היא שהעורך לא קרא את המאמר כלל, ושהיו בעיות עריכה במאמר, בעיות עובדתיות במאמר. אני לא נכנס לרזולוציה הזאת. בסופו של יום מדובר בעמודי דעות ולא בעמודי דעה. ובדיוק כמו שבעיתון שלי הארץ, אלו עמודי דעות, ויש מאמרים בארץ, תאמין לי, ששערותיי סומרות, אבל ממש, כשאני קורא אותם, בגלל הדעות שמושמעות בהם, לא בגלל רמתם, אלא בגלל הדעות שמושמעות שם, כן, עדיין אני חושב שיש להם מקום. ומואב, בוא נודע לאמת, המחנה הליברלי, או המתקנה ליברלי, שאני מרשה לעצמי לשייך אותך אליו ואת עצמי אליו, המחנה הזה הוא כל כך רחוק מליברליות, שזה מגיע לדעות שקצת חריגות או הרבה חריגות, כי הרי המאמר של קוטון הוא באמת חריג, לקרוא לצבא, לדכא הפגנות פוליטיות, מה יותר שפל, מה יותר אנטי דמוקרטי מזה. ועדיין, אם אנחנו רוצים איזושהי תסיסה רעיונית, אם אנחנו רוצים לשמוע גם דעות אחרות ולפעמים גם אינפורמציה אחרת, אין אלא לפרסם את זה, ואחר כך אני הקטן הייתי כותב מאמר תגובה חריף פי מיליון על כך שהמאמר הזה הוא מאמר כמעט בזוי, כן? אז אני... אבל... כן? לא, אני אגיד לא, לך, אני אהיה פרקליטו של הצד השני, אוקיי? כן. אני אגיד בינינו, אני קצת חושב כמוך, אבל בוא אני אנסה לאתגר אותך. יגיד קוראי הניו יורק טיימס, יש מספיק במות לשמוע את הדעות הללו. זה סנאטור רפובליקני, הוא במפלגת השלטון, הוא לא מיעוט מדוכא. יש מספיק דעות. אני לא צריך לתת במה, בבמה שהיא עוד איכשהו איזה אי-ליברלי לדעות שקוראות בעצם לראות בי. אני המפגינים. אני הקוראים האלה שיוצאים להפגין. אני לא צריך לתת לו לחגוג בשכונה שלי, בבית הכנסת שלי. שילך למצוא בית כנסת אחר. טוב, אז בית הכנסת שלי יהפוך לבית כנסת קלריקלי, בית כנסת שר דעות, בית כנסת לא ליברלי, ואפילו אני מרשה לעצמי להגיד, לא דמוקרטי. מה אנחנו מלינים על הימין? הימין נוהג ככה, למה? גם השמאל נוהג ככה? כן, השמאל נוהג ככה. אני אומר לך שאני חוויתי את זה באופן אישי אפילו. הרי מי אוכר ישראל גדול ממני, מי שונא ישראל גדול ממני, מי שמאלן, אני מרשה לעצמי להגיד, רדיקלי ממני. וכשאני קצת סוטה ואומר רבע מילה על נתניהו שהיא לא לפי הספר, הספר שמוכתב, אז מיד התנפלות נוראית והכל נשכח ופתאום סטטיסט. תיתה מהקו. כן, אנחנו צריכים להודות, גם במחנה הליברלי יש דוגמטיות עצומה וחוסר, לא רק דוגמטיות, אלא חוסר נכונות לשמוע דעות אחרות. אני אומר לך שוב, לדעה של קוטון להכניס צבא לערים היא דעה שהיא באמת צריכה לעורר התנגדות עצומה, אבל היא צריכה להישמע, כי היא דעה גבול, אותנטית גדעון, של מישהו. אין גבול למה שאני הסובל? בטח שיש גבול. אין גבול למה שאני הסובל? שמע, עכשיו נגיד שאם מישהו קורא לרצח עם, גם נפרסם את זה. ודאי שיש גבול, והגבול הוא גבול הטעם הטוב. אני אפילו לא רוצה להגיד גבול החוק, כי אני לא אוהב להתבסס על חוק כשזה מגיע לחופש עיתונות, אלא גבול הסבירות, גבול הטעם הטוב, גבול הדברים שמצטיירים לנו כלגיטימיים, אבל להכניס צבא לערים, שזה, אני חוזר ואומר, זה משהו איום ונורא, לא דמוקרטי, דיקטטורי, צבאי, מי כמונו יודעים מה זה להכניס, הרי אין כמונו מנוסים בלדכא הפגנות עם צבא מזה 52 כן. שנה, אנחנו לא מפסיקים לדכא הפגנות עם צבא, ברור שזה דבר בזוי, אבל לא להשמיע את הדעה הזאת ולהגיד שבגללה אנחנו לא מוכנים שהאיש שערך את העמוד הזה ימשיך, נראה לי קצת גבולי. גדעון לוי, מה אני אגיד? אני קצת מסכים איתך, אני חושב שזה קצת עצוב שבסופו של דבר מי שמתקנה ורוצה להיות איזה אליטה, צריך גם להיות סקרן לדעות מאוד מאוד לא נוחות, אבל זאת רק ספק. דעתי. גדעון לוי, המון המון תודה. יופי שהסכמנו. ועכשיו לסיבוב היומי שלנו מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות, הנה. אתה פה נוכל
היה במדה. הוא הבנו, מלגוד סושקנו, אבן סי מלגוד, סוכת הלבינו. Genial, total ungewöhnlich, aber super Idee, genial gemacht, ganz toll. לקראת סיום אנחנו רוצים לחזור לארצות הברית. שלום, שני נחשוני, כתבת התרבות שלנו. שלום אוהב. אחת הדרכים בדרך כלל להרגיש את הדופק של אמריקה, זה באמצעות ה-Late Nights, תוכניות האירוח, הליליות, ובעיקר המונולוגים, השנונים, הסטירים של המנחים. ונורא מעניין להסתכל עליהם כעת ולהבין מה עובר על אמריקה, כי הם נמצאים במצב עדין כשהמחאה היא מחאה, בעיקר של שחורים. זה נכון, ויותר מזה אני אגיד לך, הם ממש במלכוד, כי הם שעושים צחוק מכל דבר ושמים הכל על המוקד, פתאום נמצאים בסיטואציה עכשיו שהם לא כל כך יכולים לעשות צחוק מהמצב, כי הם בעצמם, רובם לפחות, גברים לבנים. הם לא נמנים על האוכלוסייה המדוקת שצועקת את הצעקה הזו של השחורים בארצות הברית. מצד אחד הם נורא רוצים לצעוק יחד איתם, אבל הם מבינים שגם זה יוצא מתנשא ופריבילגי, והם כל הזמן מנסים בעצם להתמודד עם ההתנגשות הזאת, שמהצורך בעצם להגיד משהו, ובין הצורך לשתוק, ואולי עדיף שמישהו אחר ידבר. נורא מעניין. בוא נראה את הדוגמה לו, שככה זכתה לבולטות יותר, וזאת אלן דה ג'נרס. אין צורך כמעט להציג, אבל גם כן מנחה של תוכנית. מנחה טלוויזיה כן. סופר פופולרית, רצתה להביע ככה את התמיכה שלה, והשתמשה בביטוי שאגב, אנשים אחרים השתמשו בו הרבה לפניה, באנגלית, people of color. לתרגם את זה לעברית לא יעבור טוב, אבל באמת אנשים לא לבנים, נאמר. אנשים לא לבנים, אבל כעסו עליה שהיא לא התייחסה לשחורים, שהיא לא אמרה black people. והיא חטפה על זה backlash, תרעומת נוראית, הסירה את אותו ציוץ תמיכה, ואז גם התנצלה, בואו נראה את ההתנצלות שלה. I know I'm not going to say the right thing. I know that there are going to be a lot of people who are going to be in disagreement with what I say, but I have a platform and I have a voice and I have always stood for equality. I have always wanted to be the voice for people who felt like they didn't have a voice because I know what that feels like. And maybe you don't agree with how it's coming out, but you have to understand it. And then we can heal it. והיא לא היחידה שמתנצלת. כן. גם מוצאים את עצמם, המון אנשים מתנצלים בימים אלה. אפילו כך לדוגמה ג'ימי פלון, שפתאום מצא את עצמו באיזה סערה, שמקורה בכלל מלפני 20 שנה. הוא השתתף אז במערכון של Saturday Night Live, שבו הוא מחכה את קריס רוק, והוא עושה מה שנקרא blackface, שזה אומר בעצם קומיקאי לבן שמחכה אדם. כן, אנחנו שקור רואים את הקטע עכשיו, כן. זה בעצם ג'ימי פלון. ג'ימי פלון מלפני 20 שנה, שנת 2000, המערכון הזה. צובע את אורו בשחור, שבהיסטוריה בתרבות האמריקנית, זה ביטוי לגזענות. כן, פוגעני. ויש אנשים שגם איבדו את משרותיהם על דברים דומים, והוא עכשיו, ברוח התקופה הזו, צריך להתנצל, אפילו שזה מלפני 20 שנה, כי פתאום הוא עכשיו מבין שהוא במקום הזה של מנחה לייט נייט אמריקאי, שאמור לשאת איזשהו דגל מאוד מאוד ליברלי בארצות הברית, ופתאום זה לא מתיישב עם דברים שהוא עשה. בוא נתקדם. רק שנייה, נגיד רק שבעצם הוא מדבר בקטע על כך שאמרו לו, תישאר בשקט, אל תזכיר את זה, כאילו ניהול משברים, תוריד את הראש, תן לגל לעבור, ואז הוא בעצם אומר, שתיקה היא לא אופציה, הנה. I realized that I can't not say I'm horrified and I'm sorry and I'm embarrassed. And what that small gesture did for me was break my own silence. And what then I started to do was talk to some experts, some of which are here tonight and this week, and I realized that the silence is the biggest crime that white guys like me and the rest of us are doing.
staying silent. We need to say something. We need to keep saying something. And we need to stop saying that's not okay more than just one day on Twitter. עכשיו, מעבר לזה שזו התנצלות, שים לב לצורה, למבנה, לטונים, זה לא מנחה הלייט-נייט שאנחנו מכירים, כן. זה לא הפאנצ'ים השנונים, זה לא המערכון המצחיק בהתחלה, זה משהו הרבה יותר כאילו מלומד, מכונס, כן. מתנצל. זה מעניין, כי הם כאילו הליברלים, אנטי-טראמפ, הם היו יכולים לחגוג עכשיו על טראמפ ועל השוטרים ועל מה שאת רוצה, אבל שוב, כמו שאמרת, הם פתאום בעמדה שאומרים, רגע, גם אני חלק מהמנגנון הדקעני הלבן הזה, ולכן ביקשתי ממך לראות מה קורה עם טרבור נועה. נכון. שחור, קומיקאי, אמנם דרום אפריקה, לא משנה, אבל ודאי חלק מהתרבות הזאת. אז איך זה מתבטא אצלו? וטרבור נועה צריך להגיד, הוא לא עוסק בנושא הזה רק עכשיו בתקופת המחאות, הוא עוסק בו כל הזמן. ואתה יודע מה, ביקשת לראות איך הוא מתמודד עם זה עכשיו, אז בזמן שהם מתנצלים ואולי גם מפנים את הבמה, ראינו אותם כן מדברים, אבל רוב הזמן הם עכשיו מפנים את הבמה לאיזה מומחה, לאיזה מרואיין, למישהו אחר שידבר על הנושא, כי להם אסור באיזשהו אופן. בוא נשמע איך טרבור נועה מתייחס לזה. You can't fix racial bias overnight. You genuinely can't. Right? The one thing you can do is not think black people are crazy for feeling oppressed when every time they see a video of themselves being engaged by the police, it ends with them getting shot. שאני ורצינו בכל זאת להראות את בנקסינגה, לא צריך להכביר מילים, האומן שאף אחד לא יודע מי הוא, ועם כל הפרובוקציות של, לא פרובוקציות, אבל אומנות הרחוב. מזכיר עצמו כגבר לבן, זה משהו שהוא מעלה בעמוד האינסטגרם שלו, ולתמונה הזו הוא מצרף את הכיתוב בעצם על האחריות של גברים לבנים למצב הזה. הוא אומר, עד עכשיו חשבתי שמספיק שאני אזוז הצידה ואתן לאנשים שחורים לדבר על הדיכוי שלהם, ועכשיו אני מבין, זה בכלל לא הבעיה שלהם, זה הבעיה שלנו, של הגברים הלבנים או של האנשים הלבנים, שאנחנו חלק מהדיכוי הזה, ואנחנו צריכים להפסיק לשתוק ולהתחיל לדבר, ואנחנו בעצם מגיעים לשורה התחתונה. שכשהם מדברים, הם יוצאים מתנשאים ולא מבינים ופריבילגיים, וכשהם שותקים, הם מאפשרים את הדיכוי, וזה בעצם איזשהו מלכוד שנמצאים בו היום, האנשים האלה שמתיימרים לעשות איזשהו דגל ליברלי ולא יודעים איך לעשות את זה. אולי עושים גם איזה תיקון עם עצמם, כמו שראינו בחלק מהמקרים. החברה האמריקנית בראי הלייט נייט. משהו כזה, נכון? משהו כזה. תודה שני, היה מעניין, תודה רבה. תודה. זהו, אנחנו סיימנו עד כאן מהדורת יום ב' של העולם מהיום. אפשר למצוא את כל התוכניות המלאות שלנו ביוטיוב. נשמח גם לקבל תגובות והצעות בכתובת המייל שלנו. נהיה כאן גם מחר, 7:20 כרגיל, עכשיו חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. שלום מיכל. שלום.